שלום ילדים! רגע אחד, אני רק צריך לחשוב על רעיון. טינג! מצוין! היום יעל ממוזיאון המדע בירושלים תראה לנו איך המציאו את הנורה. שלום יעל, בואי אליי. שלום בן, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך את? בסדר גמור. תגידי, אז של מי היה הרעיון המדליק הזה של הנורה? למען האמת, הרבה מאוד אנשים ניסו לייצר נורה, אבל רק אחד מהם הצליח. תומאס אדיסון. תומאס אדיסון, תודה לך. בשנת 1879 הוא הצליח לייצר את הנורה הראשונה. עכשיו, מה יכול להיות כל כך בעייתי בנורה? יש בה רק דבר אחד מאוד חשוב. שהוא? חוט שיש, שנמצא בפנים. אוקיי. חוט שבפנים נקרא חוט להט. להט מהמובן של... לוהט. לוהט, חם. כל כך חם שהוא גם מהיר. אוקיי. בעצם אור הוא תופעת לוואי של חום. אז תראה מה קורה כשאנחנו מחברים בעצם את הנורה הזאת לחשמל ומדליקים אותה. אנחנו רואים שבעצם החוט שנמצא באמצע מתחמם, מאוד מאוד מתחמם, כל כך מתחמם שהוא פולט אור. נגעת פעם בנורה אחרי שהיא דלקה הרבה זמן? אני רציתי להחליף פעם נורה וזה בדיוק, בקיצור היא מאוד חמה. היא מאוד מאוד חמה. נכון, הבעיה היא שבאמת הרבה מאוד מהחשמל שאנחנו משתמשים כדי להדליק נורות כמו הנורה הזאת של אדיסון, מתבזבז בעצם על חימום. ורק ככה על הדרך אנחנו מקבלים את האור. בשביל זה המציאו הרבה מאוד נורות שהן הרבה יותר חסכוניות. אבל לפני שאנחנו נגיע לנורות החסכוניות, אני רוצה להראות לך עד כמה הנורה הזאת מבזבזת חשמל. עד כמה היא מחממת יותר ממה שהיא מהירה. אוקיי. כל כך מחממת שאפשר להכין אליה אפילו ביצה. מה את אומרת? מה שאתה שומע. אדיר. אז תדליק בבקשה את הפרוז'קטור שלנו. אנחנו ניקח את המחבת ונשים, תחזיק, כדי שלא נשרוף פה שום דבר. ואני אשים פה קצת שמן. ממש קצת? כן, מעט מעט. ואתה רוצה להכין ביצת עין? בבקשה. מעולה. אז עכשיו אנחנו נשאיר את זה כמה דקות שם, ונראה תוך כמה זמן בעצם הביצה שלנו מתחממת על הפרוז'קטור. בינתיים, בן, אני רוצה להראות לך את הנורות היותר חדשות, היותר חסכוניות. הנורה הראשונה שאני רוצה להראות לך זאת הנורה הזאת. נורות? זאת נורת לד. לד. אתה מכיר את הפנסי לד שיש כל מיני... כן, קטנים כאלה ולבנים לרוב. בדיוק. בעצם נורת לד מורכבת מהרבה מאוד מנורות קטנות, שאין בהן חוט להט, אבל כמו שאמרת, האור שלהם הוא מאוד חזק, ולרוב הוא גם יותר מדי לבן. הוא לא לגמרי טבעי, הוא לא נעים לנו. בשביל זה המציאו גם נורות אחרות שהן עוד יותר חסכוניות אפילו, והן הנורות האלה. מקסים. מצוין. שמה מה בעצם, פה אין חוט להט. אין חוט להט, מה שיש במקום זה גז. לגז הזה בעצם יש תכונה מאוד מיוחדת. כשאנחנו מעבירים חשמל דרך השפרופרת הזאת, דרך הגז, דרך האזור הזה, בעצם החשמל, האלקטרונים, פוגעים בחלקיקים הקטנים של הגז, נותנים להם הרבה מאוד אנרגיה, ומתוך כל האנרגיה הזאת בעצם אנחנו פולטים, אנחנו מקבלים קליטה. של אור. את הדבר הזה אנחנו יכולים לראות גם בצורה אחרת, וזה מה שיש לנו כאן. אני רק אבדוק את החביתה. מה שלמה? בסדר גמור. אני רואה שהיא כבר מתחילה. תכף מוכנה. אתה רואה עד כמה הפרוז'קטור הזה מוציא חום? ממש כן. אני אפילו לא צריכה אש כדי לעשות את החביתה. אחלה, אז אפשר פשוט שיהיו במטבח ארבעה פרוז'קטורים. בדיוק. הכי נוח. מצוין. מאוד חסכוני בחשמל. כן. מאוד חסכוני בחשמל. עכשיו, מה שיש לנו כאן, יש לנו בעצם שפורפרת. כן. שמלאה ב... שמלאה ב... כלום נראה. בכלום. בעצם מה שיש בפנים זה גז. גז. בכל אחת מהשפורפרות שיש לי כאן, יש גז שונה. גז שונה ייתן לנו... אור שונה. אור שונה. מצוין. מתחיל להיות ספץ. אז אנחנו מכניסים את זה לתוך המקום הזה. זה אור כחול. זה אור כחול, נכון מאוד. בעצם מה שאנחנו מקבלים פה, החשמל שאנחנו מזרימים מנקודה אחת לנקודה השנייה, עובר בתוך השפורפרת, מעורר את החלקיקים של הגז, ובעצם מאיר באור בצבע סגלגל. אתה רוצה לראות אור בצבע אחר? כן. בוא נראה מה קורה עם הגז אור? שאנחנו מעבירים דרכו את החשמל, זה הליום. או וואו, זה אור צהוב כזה.
קטמטם. מין משהו קטמטם ורדרד מוזר כזה. ורדרד אפילו. ואנחנו ממש יכולים לראות את הנקודות פה, שבהם הגז שלנו, אתה רואה את האזורים האלה? כן. ממש אפשר לראות איפה הגז ממש רוטט מרוב, שאנחנו נותנים לו אנרגיה. והאחרון חביב שיש לנו, אני חושבת שאפשר לכבות את הפרוז'קטור. כן, אני אולי עוד טיפה. עוד טיפה? כן. סבבה. והאחרון שיש לנו פה זה ניאון. מוכן? כן. וואו! זה מגניב. נכון? את זה אני רוצה הביתה. אז בעצם אנחנו יכולים לשנות את האור שיש לנו בשפורפרות האלה, בשפורפרת התפרקות, שזה בעצם המנורות שיש לנו בבית עכשיו. אנחנו יכולים לשנות את הצבע שלהם לפי הגז שאנחנו מכניסים פנימה. סוג הגז קובע את הצבע. כן. והנורות האלה הן מאוד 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 חסכוניות בגלל שהן לא מאבדות אפילו מעט, כלום, שום אנרגיה על חום, והן רק מהירות. מגניב. וואו, איזה יופי. טוב, אז באמת נראה לי שהביצה שלנו מוכנה. נהדר. יופי. טוב, חברים, אז מה שלא יהיה, זה היה ממש רעיון מדליק, כל הקטע הזה של הנורה. ועכשיו חידה. כמה ליצנים, את יכולה לענות על זה גם. בוא ננסה. צריך כדי להחליף נורה. כמה? נגיד 10. אחד מחזיק את הנורה ותשעה מסובבים לו את הכיסא. טוב, אז תזכרו שהכל בחיים זה מדע. עובדה. עובדה. טוב.